שנופל פעם בשלושה ארבעה ימים פצמ"ר או קסאם, מתרגלים. הילדים כבר מתורגלים, הם מבחינתם צבע אדום זה סוג של משחק. אבל מה שקורה בימים האחרונים זה אי אפשר לחיות ככה, אי אפשר לחיות עם 30-40 נפילות ביום, שהרבה מהם גם אין אזעקות, כי אנחנו קרובים מדי. אני חושב שמדינה צריכה לדאוג שלא יירו על אזרחיה, אבל דבר ראשון כדאי לעשות את זה בדיבורים, לפני שמנסים להילחם. אני בהחלט לא הבן אדם היחידי שחושב שלא צריך פעולה צבאית עכשיו בנירים. במקום שנופלים בו טילים על בסיס קבוע, קשה להיות בעמדה מול החברים שלך שאומרת לא צריך להחזיר להם. זה לא עמדה פשוטה, אבל היא בהחלט קיימת, ולדעתי קיימת הרבה יותר מאשר שהיא הייתה קיימת בעופרת יצוקה לצורך העניין. מדובר פה במלחמה חסרת היגיון, חסרת הצדקה לחלוטין, במשהו שנועד אך ורק לקדם מערכת בחירות, את מפלגות הימין, את נתניהו ואת ברק. אין שום הצדקה בעולם לכך שנהרגו היום שלושה מאזרחי ישראל, ומי יודע כמה פלסטינים. אני חושבת שחייבים להפסיק את הטירוף הזה, חייבים להפסיק אותו עכשיו. ערביות ויהודיות מסרבות להיות.